העניין הוא כזה, הנושא הזה חם עכשיו, אני לא מעודכנת, אבל היה דיון בכנסת לפני שבוע. לא מעודכן בכלל הנושא הזה. כבר קמה קואליציה שמנסה להילחם, אבל יש פה הרבה דברים. אני אדבר כמה דקות ארוכות, אבל ביקשתי מנועם להתייחס לנושא, כי באמת, יש פה סוגיה של ניהול סיכונים, זו ההתמחות שלי. הדרישה של הציבור לדעת מה הוא אוכל, זו דרישה מאוד יסודית, זו זכות מאוד בסיסית, ומגיע לכולם לדעת מה הם אוכלים. חד משמעית, במובן הזה זיווה ואנשי משרד הבריאות עושים עבודה מאוד יסודית, ואני האחרונה, אני בעד שקיפות, ומאוד חשוב שהציבור ידע מה הוא אוכל. מה הבעיה? שהציבור בארץ, הציבור הזועק, הרבה פעמים מונע על ידי קמפיינים של בעלי אינטרס. הציבור לפעמים אפילו לא יודע שמישהו משלם, לא חושב שזה תרומות שהתקבלו. אבל היום, לפחות בתחום של הנושא הגנטית, יש מיליוני שקלים שעוברים מגוף לגוף, מממנים קמפיינים שחלקם צודקים, חלקם לא צודקים, ובפני הצדדים אני מתכוונת, לא בצד אחד. אבל יותר כסף, אז לא משנה. לכולם יש אינטרס, ויש פה הרבה כסף, ובמובן הזה אני יותר סומכת על אנשי משרד הבריאות, משרד החקלאות, שיראו את טובת הציבור הרחב. אני פחות סומכת, ויסלחו לי חברי הכנסת באמת מדהימים שעושים עבודה מעולה, אבל חברי הכנסת מונעים בעיקר על ידי הבוחרים שלהם. אני יותר סומכת במובן הזה על אנשי משרד הבריאות, משרד החקלאות, המשרד להגנת הסביבה, ככל שהוא טורח להיות נוכח בדיון הזה, גם שם יש אנשים שאפשר לסמוך עליהם. אז פה נשאלת השאלה, איך אפשר להתחבר בעצם? מה שאנחנו ננסה לעשות בפורום הזה זה בעצם מפגש מקצועי. לבוא גם מכיוון של טובת הציבור, ללמוד את הנושא מבחינה מדעית, מבחינה עובדתית, לשמוע את כל הצדדים כמו ששמענו, וזה באמת יפה שלא הלכתם פה מכות, בניגוד להרבה דיונים קודמים שהייתי בהם, זה היה מאוד לא נעים, אני מאוד מעריכה את האיפוק שגיליתם. ובאמת, אני מכירה מצוין את החומר, ושניהם צודקים, מאוד. הייתה פה מעט מאוד דיסאינפורמציה, ויחסית לדיונים אחרים שהייתי, היה פה מעט מאוד משחק מלוכלך בנתונים, כמו שאני קוראת לזה. אבל עדיין, התודעה של הציבור מזוהמת בנושא הזה של הנדסה גנטית. יש כל כך הרבה. שבוע שעבר, או שבוע, תחילת השבוע, ראיינו אותי לכתבת עומק בערוץ 10 על הנדסה גנטית. ובאיזשהו שלב הכתב שואל אותי, ותגידי, זה לא מסוכן לאכול עגבנייה שיש ב-DNA? בשלב הזה ידעתי, שכל פעם הכתב באמת חתיך ומקשר וחכם, הדברים שאני אמרתי בוודאות יוצאו מהקשרם, והכתבה תהיה מאוד חד צדדית, ואני אוכל אותה כי היא יצאת דבילית ומופרעת בכתבה הזאת. אין לי טלוויזיה, אבל אמרו לי שזה יהיה בחגים. אגב, זו שאלה שרוב המפחדים מהנדסה גנטית שואלים. הם מפחדים לאכול גנטית. נסיך צ'ארלס שאל את זה, אמר את זה בזמן ששאלו פשוט מדהים. עכשיו, אני מכירה את העבודה של הוורצם, קראתי את התקנות שלפיהם פועלים, אני מכירה את חברי הוורצם, ומה שתמר אמרה זה נכון, לפחות לפני שנה, שזו פעם אחרונה שבדקתי וקראתי פרוטוקולים של הוורצם. הדיון שם הוא דיון מאוד טכני, באיך בדיוק לפקח שהניסוי שדה, הצמח, הגן, לא יקפוץ ויברח לשדה ליד. שזה דיון מאוד מאוד חשוב, אבל זה לא הדיון העיקרי שצריך להתנהל במדינה היום. דיברתי עם מומחים באירופה, מרשויות הגנת הסביבה בגרמניה ובפינלנד, וגם, כל השאר דיברתי פחות ספציפית, אבל קראתי דוחות של האיחוד האירופי. אין לי ספק שהמגמה באירופה הולכת להשתנות, ובאירופה יהיה מותר לגדל גידולים מונדסים גנטית, אולי חובת הסימון תישאר, גם לא בטוחה, גם אם זה יישאר, בעצם השוק האירופי ייפתח לגידולים מונדסים גנטית. ביום שזה יקרה, יוגשו לוורצם עשרות בקשות לגידולים של צמחים מונדסים גנטית. גם היום מותר. גם היום מותר, אבל היום עדיין לא מוגשות, הוגשה כבר כמה, לא מאושרות הרבה בקשות לגידול, אבל זה לא שיש איזושהי התנגדות של הרגולטור. בדיוק. לגידול להפך. למרות זאת יש גם ברמה הבינלאומית, צרפת שהתנגדה לגידול שאושר מונדס גנטית ולא הייתה מוכנה שיגודל בשטחה. היו שם איזה שהם עניינים של לגרור אותם לבית משפט הגבוה לצדק בהאג, שאנחנו מכירים אותו בהקשרים אחרים, בגלל טענות שזה לא עומד ברגולציה ובדירקטיבה שמכתיבה את הקריטריונים להתנגדות וכו'. אבל זה לא שאסור. לא, בארץ זה לא שאסור, מותר. לא בארץ, באירופה. גם באירופה, אבל באירופה הרוחות משתנות.
זה יכול לקחת שנה, זה יכול לקחת אפילו 4 שנים, אבל זה יקרה. וביום שזה יקרה באירופה, מכיוון שישראל, רוב שוק הייצור החקלאי שלה הוא לאירופה, ברגע שזה יקרה באירופה, גם בישראל יותר הרסן. וליום הזה אנחנו לא ערוכים. זה מה שתמר אמרה, ואני מסכימה ב100% עם תמר, זה מה שליום הזה אנחנו לא ערוכים. האם שווה לכתוב כתבה, אבל כתבה אחראית עם אנשי מקצוע, בדיוק על הנקודה הזאת. טלפון כתבתי ופרסמתי באקולוגיה וסביבה. אבל אקולוגיה וסביבה זה לא... אבל זה בדיוק העניין, לנו יש גישה לוויינט ולוואלה, והשאלה אם פה אפשר לעשות את הדבר הזה. אז את יכולה לכתוב אותה, אבל צריך לעשות את זה עיתונאים, ושאנשים יקראו, ושיהיה יותר... זה מה שאני שואלת. אז נעשה את זה. כתבנו בדיוק מה שצריך לעשות. כתבנו בדיוק מה המדינה צריכה לעשות, תמר, אולי קצת ביקורת על הכתבה הזאת, בסך הכל אני חושבת שהמסר הוא לא המסר שלך. הפיקוח צריך להיות ברמה אחרת, צריך להיות שקיפות. החברים בוועדה הם לא החברים הנכונים, אין מחקר באקדמיה, וזה הולך ליפול לנו כרעם ביום בהיר. ואז מה נעשה? ואז נגיד, רגע, לא מאשרים בגלל הסביבה. אנחנו מכירים את הכוחות שפועלים משרד החקלאות, משרד הגנת הסביבה, זה לא ילך. מה נגיד אז? ופה יש תהליך שעדיף שיתחיל... אני חושב שאת קצת מקצינה את זה, כיוון שבארץ רוב החקלאות הצמחיתית של פירות וירקות אין כמעט הנדסה גנטית בכל העולם כמו שראינו, ובעיקר בגידולי שדה. זאת אומרת, האיום על ישראל בקונטקסט הזה הוא איום פחות מהותי בהקשר הזה. הדבר היחיד שאני יכול לחשוב היה פרסום שני גופים בארץ שהם פיתחו בננה טרנסגנית, לא מגדלים בארץ בננות שסובלות מסיגות השחורה, אבל זה גידול, רק שנייה, אני אגמור את המשפט, זה גידול שאני חושב שכל שוחר איכות סביבה ישמח שיעשו בננה עמידה לסיגות השחורה, כי אתה נוסע בקוסטה ריקה והאוויר מלא מצד לצד, מרססים את כל היישובים 70 פעם בשנה, זרחן אורגני הכי לא רצוי, אז זה באיזשהו קונטקסט שצריך לקחת. בננה גם צורכת המון מים, היא צריכה מים ברמת מלחות נמוכה, ולכן בננה זה גידול שלדעתי בכלל לא שווה לגדל בארץ. אני מדברת יותר על גידולים כמו עגבניה, יש פיתוחים של עגבניה מהונדסת מדהימה, שעל אותו שטח, אותה כמות מים מקבלים פי 2 תוצרת. אין שום סיבה שזה לא יעבוד, בעיקר בישראל, שיש לנו מחסור בשטחים ומחסור במים, אתה יכול להגביר את היבול. יש פיתוחים של מלפפון שעמיד בפני וירוס שבעצם משמיד יבולים מאוד גדולים של מלפפונים בארץ. יש המון פיתוחים שברגע שפתח פקק כזה שכרגע עוצר אותנו מלהנדס גנטית חקלאות בישראל, לדעתי יש שטף, יש גם יתרונות לסביבה, יש פוטנציאל מאוד גדול לשמור על, זאת אומרת, למנוע הפיכה של שטחים טבעיים לשטחי חקלאות. יש לזה יתרונות וחסרונות, אבל תמר צודקת באמירה שהגוף שמפקח על זה היום בישראל, הגוף שמוביל, הגוף שאמור לשמור על טובת הציבור, לא קיים. היום, מבחינת משרד הבריאות, ועדת הלסינקי, אם אני רוצה לעשות ניסוי שאני לוקחת באמת את הזן שפותח ב-GMO, את העגבנייה, את המלפפון, לעומת הכאילו קונבנציונלי, ובאמת לאורך זמן, לאורך עכשיו 4 שנים קרובות. עקרונית זה משהו שמבחינת מחקר ועדת הלסינקי, מאושר להשתמש בזה? ברגע שמשרד הבריאות יאשר, ולעתים הם יאשרו, אין מה לעשות ניסוי כזה. אבל את מדברת פה לשנות את נוהל הרגולציה כולו לקראת קבלת צמח זגים חדש. לא מדברת פה על גידול בארץ של צמח שעבר כבר את כל שלבי הרגולציה של ה-FDA ושל הזה, אלא מדברת כאן על לייצר בעצם רגולציה חדשה, ישראלית, אבל השאלה כאן אחר כך, האם התקן הזה שפה נייצר, יתפוס גם באירופה ובארצות הברית, אחרי צורך וכאן להעביר שם כל התקנים. אני מדברת על מבט, על בעצם זכור ישראלי נטו, לגדל עגבניות בשביל הארץ. כן, הפיקוח על החקלאות בארצות הברית צריך להיות שונה מהפיקוח. בשביל הארץ נטו, כאילו שלא יהיו אני לא יודע אם הדבר הזה יעבוד גם ברמה. אני לא מדברת ברמת הצמח הבודד. זה כבר מנוהל בסדר היום. אני מדברת ברמה הלאומית. על מה הנדסה גנטית בחקלאות בישראל תעשה לסביבה בישראל. הגידול שלה בעצם. כן. כן, גידול מסחרי. וזו נקודה שיכול להיות שאם תשב ועדה מקצועית, תממן מחקר, ככל שיש לנו זמן למחקר כזה, או תנסה להסתכל על הכל בעיניים ישראליות, מה שלא נעשה אף פעם,
לא על צמח בודד, או על הליך אישור, או על איך הוכנס הגן לתוך צמח מסוים, אלא מה תפיסה של גידול מסחרי. לגידול. בדיוק, יעשה לישראל, על זה אף אחד לא חושב, אף אחד לא מדבר. המשרד להגנת הסביבה, אני באופן אישי כתבתי את הדוח במשרד להגנת הסביבה, הוא קבור מאוד יפה במגירה של המנכ"ל, אני יודעת להגיד לך איזו מגירה, וחבל, באמת חבל, כי זה נושא שאנחנו יום אחד... זה נושא שיום אחד תפוצץ לנו בפנים, ואני בעד הנדסת חקלאות בישראל, שלא תבין, אני לא נגד. אני חושבת שהפוטנציאל הסביבתי הוא עצום, אבל אי אפשר לעצום עיניים הסיכונים. כמו תירס, וזהו בעצם. אני חושבת בוא נסתכל רגע 20 שנה קדימה, יהיה תירס וזהו? מה בדיוק? יהיו הרבה דברים. אבל איך זה ייראה? מי יפקח? 4 שנים קדימה, אז זה יהיה תירס. אני לא מדבר 4 שנים, אני רוצה להסתכל 10 שנים קדימה. לא, 20 שנה קדימה. מה הסיכונים? תירס מספוא ותירס מתוק שהם גדלים בארץ. התירס המתוק הוא תירס שבכלל לא נספר. תירס מתוק הוא לא נספר בתוך כל הקטגוריות תירס המהונדסות שנאמר. זה גידול, זה בערך כמו להשוות עגבנייה לתפוחים. מה? עזבו, אבל בואו נסתכלו 20 שנה קדימה. אבל ממש בשביל. 30 שנה קדימה. עזבו רגע דברים ספציפיים. 30-40 שנה קדימה, יגדלו הנדסה גנטית בארץ? כן, בוודאות. מה יקרה אז לסביבה? אין לנו מושג, אנחנו לא מדברים על זה. וזה מה שמטריד אותי. שוב רוצים לדבר. במדינה. קודם כל, אל תהיי מטרידת יותר מדי, אז זהו, הפתרונות של הביוטכנולוגיה אני מפחדת. אני מתה עליכם, אני מבינה אתכם, אני לא סומכת עליכם. כמו שתמר אמרה, אתם מהמהנדסי גרעין. אני לא סומכת עליכם. לא, אתם מצוינים בקטע שלכם, אתם תדעו לשמור, הכל סבבה. הדיון לא צריך להיות מנוהל על ידיכם. יש היבט נורא אופטימי שאת מסתכלת ל-40 שנה, אפרופו הדיונים בעד, בקונטקסט האחר. אז זה נשמע את אני אופטימית חסרת הקנה, זה כולם יגידו לך. חסרת הקנה. שאלה, רגע, יש פה... נושא שלא עלה, וראוי שיעלה, זה גם ההיבט הפוליטי וחברתי של הנדסה גנטית. אז הנה נתתי את הפצצה שלי, ומי שלא יודע על מה אני מדברת, אנא ירים את ידו כרגע. יש בעיה בריכוזיות של המשק, יש בעיה בהתנהלות של החברות, יש בעיה עם הבריונות המשפטית שלהם, יש בעיה עם דברים לא חוקיים שהם מורשעים על ימין ועל שמאל בהם, בבתי משפט כאלה ואחרים, בכנסים. לא רק הם. רגע, שנייה, זה שאתה הרחבת את הבעיה, כבר הודיתי לך על זה. זה שאתה מציג את הבעיה בצורה יותר כוללת, לא פוסלת את הבעיה העיקרית. עדיין מדובר על חברות שמתנהגות בצורה ללא אחריות ציבורית, נקרא לזה ככה. אין פה שום... למה? כסף. זה אייפון, לא. כל החברות עושות את זה. אני מדברת על תביעות משפטיות, דרך אגב, הייתה תביעה אחת לתגובת צבאיים, אין באמת כזה דבר. הנקודה שלי היא שזה עוד איזשהו היבט שכדאי להסתכל עליו. נכון שאני רואה... תראו, כולם מדהימים מדהימים. אין לי ספק. לא, כדאי. אפשר להציע אבל השאלה מה זה שונה למשל מאפל או ממייקרוסופט או שתהיה מבוססת על עובדות בקונטקסט הזה? כי זה יהיה דיון. אני יכולה לעשות כמיטב יכולתי, זה לא התחום המקצועי שלי. יש כאן שאלה. לא, אני לא מציע מונופולים על זרעים. אני מאוד אשמח, לאור מה ששמעתי היום, אני יודעת שאני מניחה קצת יותר בקלות את הראש על הקר היום. אבל אני רוצה לדעת שגם בצד החברתי וגם בצד הפוליטי שאני אוכל לישון בשקט. תרגיע אותי, האחריות הזהירות המונעת אם ככה מוטלת עליך, תרגיע אותי שאני אוכל לישון בשקט, גם בפן החברתי והפוליטי. הפן הפוליטי לדעתי את לא... זה יכולה לישון בשקט לא רק בקטע של מזגיע גלובס, בכל תחום שהוא. כן לך מה לעשות. כן מה לעשות. אתה אומר, היית צריך להגיד שאני צריך להישאר עם חלומות. פוליטיקה, לא. כי זה ככה זה עובד, פוליטיקה. זה לא שייך אלינו בכלל. אנחנו גם נדבר על פוליטיקה, אבל זה לא הדיון. אני מסכים שצריך להכניס את הנושא הזה בחבילת שיחה הזאת. זה לא אומר שצריך... לא, צריך לדון על זה ברור. אבל לגבי הריכוזיות שכאן... זאת רק נקודה אחת מתוך 10,000. נגיע אחד. ריכוזיות, את מדברת בעצם על המונופול שיש למונסנטו על הזרעים, אם אני... נקרא לזה ככה. עכשיו, אני מתחום של תזונה, אני יודעת איזה מונופול גם יש ליוניליבר ולנסטלה. באופן כללי זה דיון של ריכוזיות במשק. נכון שיש ועדות שקמות ונופלות ונעלמות, אנחנו מודעים לזה. אבל זה רק היבט אחד.
אוקיי, אז לגבי זה, קודם כל אין לנו מה לעשות. אנחנו בלי הכסף. בטח דבר שני. למה אנחנו לא יכולים לדבר על זה כל עוד זה לא עולה לנו כסף? לא צריך מחר לדבר, אין בעיה. אני לא נותן תקציב. לעשות איפה. בטח שאפשר לעשות. זה נכון, זה נכון, אני רוצה להגיד משהו כללי. זה נכון שאנחנו ב4 שעות, ואני לא בא מהתחום הזה לגמרי, ואני לא מכיר את הנושא הזה, היה לי חדש לחלוטין. אנחנו לא נפתור את מה ששנים והמון מחקרים, אנחנו לא נגיע למסקנה כן או לא. אבל זה לא מונע מאיתנו לצאת היום עם כמה מסקנות מאוד כלליות מכל הדיון הזה, ואני כן חושב שהצד החברתי-כלכלי שמובל על ידי אותם חברות, הוא צריך להיות בוא נגיד, בחשיבה שלנו פה, בצורה של הדברים שעולים על השולחן, שדורשים התייחסות בשיקול. כמו שתמר כל הזמן מרחיבה את העירייה, תצאו מהוויכוח רק, הגן הזה מגיע לצמח הזה או עובר לפה או לא כאן, אנחנו לא יודעים. צריך להיות פה גם האקוסיסטמה, אין הפבים, את המושג הזה לכל תחום, החברתי, הכלכלי שבו תעשיית הזרעים קיימת, לא קיבל פה מספיק פירוט, אני מסכים שצריך לפרט אותו, אבל הוא דורש התייחסות בחשיבה שלנו בעתיד בתוך הנושא הזה. זה כל מה שאנחנו אומרים. מדברים כרגע רק על מדינת ישראל, כן? לא... לצורך התחלה מבקש שקיפות. איזה הסכם נחתם עם החברה מול המדינה? מאוד אשמח לדעת את זה. אני מנצל את ההזדמנות, כי אני אחראי על ההסכם מהצד של החברה, אז אני אשמח להגיד את זה. פליז, שמי גל, אני יזם בחברה בשם ביולוג'יקס, שפיתחה חיסונים לדבורים, חיסונים במרכאות, ומונסנטו רכשו אותנו, בתהליך הזה, אגב, אתה מחייך אתה מחייך אבל שתדע שזו בעיה חובקת עולם, שללא יכולת לגשת לעולם, חברה ישראלית מכאן, ועברתי את 20 שנה ב5 חברות אחרות, לא יכולה להביא את הפתרון שנחוץ בכלל העולם. זאת אומרת, יש לזה פרוז אנד קונס. אני אומר שחברה ישראלית קטנה שרוצה להביא איזושהי בשורה, שאני חושב שהיא בשורה חיובית, השתמשנו בטכנולוגיה שאפילו האורגנים יעודדו אותה, לא יכולה להביא מוצר לעולם, כי צריך להיכנס להמון שבטים. רגע, תן להסכם? הסכם זה עליך. לא, רגע, עכשיו לעצם העניין ההסכם. זה לא ויכוח, אני לא בא לפה, לענות לך, אני לא בא פה עכשיו לפתוח ויכוח, האם המונסנטו הוא השטן הגדול או לא, עזוב כרגע, זה ויכוח. בחורה בין טהרן לירושלים. אני גם בטח לא רוצה להעביר ביקורת על מה שאתם עושים, ועם הדרך שבה, בוא נגיד, היכולת שלכם להתפתח דרך מונסנטו, זה לא המקום של הדיון הזה פה. ואני לא רוצה שזה יהיה השחור והלבן, כי חלק גדול מהדיון, אותו דבר גם היה בזמנו הוויכוח על האורגני, לא אורגני. ברגע שזה נהיה דיון של שחור ולבן, הרבה פעמים זה נשאר ככה ופה זה נגמר. אני לא רוצה את הוויכוח עכשיו על מונסנטו, אנחנו אומרים שבכל הדיון הזה, ופה פורום שרוצה להרחיב כל הזמן את העירייה ולא להישאר רק ברמה הזאת, צריך המושג הזה של חברות זרעים והיכולת שלהם ריכוזיות ולשלוט בשוק, זה נושא שצריך לבוא על השולחן כחלק מדיון. זה כל מה שאנחנו אומרים. אני אגיד שידעתי על המפגש הזה די מאוחר, ניגשתי בהתחלת היום לנועם, הצגתי את עצמי, ואני לא מסתתר, זאת אומרת, זה לגיטימי. רגע, ובאתי כדי ללמוד. עכשיו אני משמיע, כי נשאלה שאלה, וזה בסדר. לא, זה כל העניין. מונסנטו היא חברה מספר או 39 או 40 רב-לאומית שחתמה על הסכם שיתוף פעולה עם המדען, זה לא הסכם, זה מזכר הבנות לשיתוף פעולה עם המדען הראשי, שאומר, אגב, כל ההסכם מופיע לא בפייסבוק, באתר של המדען הראשי, זאת אומרת, לא שונה פה כלום, הוא גנרי לכולם כי לא יעשו אפליה בין חברות שונות, והוא אומר שאם נועם יפתח חברה שאיפה לחיים, שתרצה לעשות X ותרצה למסחר את זה בעולם והיא תצטרך לעבוד עם החברות הגדולות, אז חברה כמו מונסנטו, ועל זה חתמנו, תכיר בכל
הדרישות וההגדרות החוקיות שהיו לחברה של נועם מול מדינת ישראל. זה הכל, אנחנו לא מקבלים לא הטבת מס ולא מענקי מדען או כלום. כל העניין הוא שאנחנו מצהירים מראש שאנחנו נכבד את חוק המו"פ ונקיים אותו בהתאם, ואז אנחנו גם נוכל לעבוד איתו, כי אחרת הוא לא היה יכול על פי חוק המו"פ לפנות לחברה רב-לאומית. אז למה לא רצו לחשוף את זה? למה עשו מזה כזה הוהה? אני חייב להגיד, אני יכול להגיד שאף אחד לא שאל אותנו, זה הלך למדען, באופן טבעי למדען יש, כמו שאמרתי, עשרות הסכמים עם חברות רב-לאומיות ועוד המון הסכמים אחרים. אני באופן אישי בחברות קודמות קיבלתי מהם בערך איזה 7 או 8 מענקים. כל אחד כזה זה חוזה, לא מפרסמים אותם. הם כל שנה מתקצבים כמה אלפי גרנטים. אז עכשיו, שפנו אלינו, הסתכלנו בתוך החוזה, אמרנו שאנחנו צריכים לאשר את זה, אישרנו את זה זה החוזה הגנרי שיש לכולם? כן, כן. אוקיי. ואנחנו המספר, כאמור, אגב, מתוך הרשימה הגדולה שהוצגה פה של הקלאסטרים הגדולים, אנחנו השלישי ברשימה, זאת אומרת, אחרים כבר עשו את זה לפני כן. אז למה כאילו משרד הכלכלה עשה מזה כזה שלא רצו... זה לא משרד הכלכלה. לא, זה משרד הכלכלה, חברים, זה משרד הכלכלה, כי זה משרד הכלכלה, זה לא מישהו אחר, זה המדען הראשי. לא, עכשיו אני חושב שהסיבה שלהם, הם לא רצו שעכשיו את כל האלפי הסכמים אחרים, כל אחד יבוא ויגיד פה, בשם כל עוד שגדה, אני רוצה לדעת, אבל זה אפתוהם על כל מיני דברים אחרים. זהו, אז אני מקווה שאת העננה הזאת תזעזתי את זה. אני אשמח שיש מקום לקיים דיון נפרד על נושא השקיפות, התאגידים הבינלאומיים, על פוליטיקה וכלכלה בשוק המזון בכלל. אפשר גם להתייחס להנדסת דיאטה, אפשר גם להתייחס לתאגידים ולמה זה עושה לתזונה ולסביבה. יש מקום לדיון נפרד כזה, אבל זה לא המקום היום. אני גם מסכים, אני לא חושב שהיום זה לא נצליח לפתור. אני מצטערת, חג שמח לכולם. ביי. אני גם חושבת שצריך להתחיל לסגור. אז רגע, הייתה לך עוד רשימה ארוכה. אני לא עכשיו, אז אני ממושמעת. אוקיי, אז הייתה כאן שאלה באמת איך אנחנו מתייחסים לעניין הזה של המונופולים, של הזרעים. ברמה של הרמה. אמרנו שאנחנו בכל מקרה הולכים לעשות מפגש לא מחר בבוקר ולא זה, אבל הנושא של פוליטיקה של מזון. בין השאר אנחנו רוצים להכניס אותו. כן, בטח. אני שאלתי, הבנתי שזה כאילו... אני סתם ראיתי כמה סרטונים, אז שזה היה כאילו מהצד של נגד, שאומרים, תראו, עשו כמה ניסויים בבעלי חיים, שנתנו להם את המזון המונדס גנטית, זה דיברנו פה, לא עובר. אבל השאלה, אני יודעת שכאילו כן, יש מחקרים מסוימים שעושים בתזונה, שעכשיו עשו איזה משהו מואשר במשהו, אז כן לוקחים קבוצות של אנשים, קבוצות גדולות, לאורך 6-7 שנים, ובאמת רואים את ההבדל. חיסון מסוים, מסתכלים, בודדים, רואים את ההבדל, FDA לתרופה מסוימת, מסתכלים פרוספקטיבית, כמה שנים רואים את ההבדל. למה פה רק בשביל להרגיע את הציבור, כן, לא להתחיל... אני מבינה שיש מערכלנים, כי יש תרופה בזמן. אבל עושים מחקרים מהסגנון הזה, לא משנה אם זה תרופות, או לא משנה אם זה בהשערה של משהו? עושים מבחני חשיפה. כחלק מהדרישות לאישור, עושים מבחני חשיפה, זה על בעלי חיים, לא על בני אדם. יש אפידמיולוגיה אחרי שזה יוצא לשוק, כמו בחיסונים ובדברים אחרים. כן, גם בתעשיית התרופות יש פוסט-מרקטינג. והרבה פעמים תרופות יורדות ממדפים בגלל שעולות תופעות לוואי וגורמי סיכון. אחרי שעוברים את כל התהליך של 15 שנה והאישורים והמיליארדים שמשקיעים בזה, לפעמים התרופות יורדות ברגע שיש חשיפה לציבור. עכשיו זה מוצר שנאסף כבר 20 שנה. אבל באמת כל הנושא הזה של בעיות האי שדיברו, זה דברים שכן אפשר לבדוק בטווח של שנה. אפשר לקחת את הקבוצות של אנשים ולעשות מחקר בתקופה של שנה ולבדוק את זה, ואז כאילו להגיד אם זה נכון או לא נכון. אני רוצה להגיד שמחקרים בתחום התזונה, סליחה שאני מתערבת לכם, הם מחקרים מאוד קשים. להפריד בין קבוצת הביקורת לקבוצת ניסוי. רגע, אתם אל תאכלו ככה, אתם תאכלו ככה, שנה שלמה.
אתם אוכלים רק ירקות מונדסים, אתם אוכלים רק ירקות לא מונדסים, ואסור לכם לאכול אצל חברים שלכם, תכף לאכול בבית. גם כשעושים את זה בשיטה של מעבדה מטאבולית, עדיין הערפלנים בלייפסטייל הם ענקיים ואי אפשר לבודד מרכיב. אי אפשר. באמת עכשיו בקופות החקלאות, מה ששמעתי, אז הביאו להם, כאילו, מביאים לסטודנטים ומביאים להם את המזון זה מעבדה מטאבולית. אי אפשר להפריד מהערפלנים של לייפסטייל, אי אפשר להפריד דברים, נגיד, של משך חשיפה, דברים שמחקרי תזונה, בגלל אחת הסיבות, הם בתחתית שרשרת המזון של דרגת ההוכחה המחקרית. לצערי הרב, זה לא, תחתית זה פעם איזה מחקרים של כלכלנים. זה לא מדע, זה משהו אחר. זה לא עדיין שאלות מדע. לא, קוראים לזה מחקר בפרסומים מאמרים. זה שאלות מצוינות, אבל יש לשירות המזון, אם רוצה אפשר גם, יכולה לתפוס את זיווה, יש בשירות המזון כל כך הרבה שיטות להערכת סיכונים, באמת עושים עבודה כל כך מקצועית, כל כך יסודית, על כל שביב חלקי של מזון חדש שאולי יהיה מסוגל להיות שונה בקצת או מזוהם במשהו או חשד כזה, שדווקא בקטע הזה אני יחסית רגועה, ותסתכלי על המציאות במדינת ישראל, האוכל פה הוא טוב ובריא, יחסית, כן? אנשים לא מתים פה ממזון מזוהם, כל כך אנחנו יודעים. מפשלה אחת גדולה מאוד שהייתה של רמדיה, שכבר נחקרה משפטה ולקחים שהופקו. בלובנד קיים והעולם שותק, אין לי משהו אחר להגיד. אני רק רוצה להגיד שבצרפת ראיתי לפני חודש על החשבוניות בסופר מאחורנית, כתוב שזה לא מכיל ביספינול A. על החשבוניות. את יודעת למה? איפה אנחנו? כן, אבל בארץ אפילו על הזה. אנחנו נשים את הביספינול ביחד עם הנדסה גנטית ביספינול M. לא נכון, ביספינול A יש הוכחות קשורות מאוד חזקות בכיס. נכון. כן.